מזל טוב, נולד לכם ילד או ילדה. מספר אחת, שתיים, אולי בבת אחת שניים? מה שבטוח זה שכל ילד זקוק לטיפול הייחודי לו. לכן כדאי שתגיעו לביקור ראשון בטיפת חלב בהקדם עד שבועיים לאחר הלידה. התחנה הראשונה אחרי הלידה, מקום עם מענה לכל שאלותיכם, זמין ובחינם, עם צוות מקצועי המעניק מענה ראשון להורים במגוון נושאים: הנקה, מצב בריאותו של התינוק, מצבה הבריאותי והרגשי של האם, התארגנות המשפחה לאחר הלידה וטיפול בתינוק. כל ילד הוא עולם ומלואו, וצריך לקבל את הטיפול הטוב והמתאים לו ביותר. אנחנו כאן כדי לעזור. יולדים? עוצרים לביקור ראשון בטיפת חלב בהקדם, עד שבועיים לאחר הלידה. טיפת חלב, התחנה הראשונה אחרי הלידה. תבואו, אנחנו כאן. לאיתור טיפת חלב הקרובה למקום מגוריכם, לחצו כאן.